זוהר. זוהר השם יפה. נו, תגידי כבר אם זה בן או בת. תציעו גם וגם. לא, זה כבדה. נו, די, אי אפשר להתרכז ככה, תני רמז לפחות. מה רמז, אם זה בן או בת? כן, זה קצת מפגר אם אני אציע אביגייל ויש לך בן. אני לא אוהבת אביגייל. יש פה הודעה. מה כתוב? משכינת שלום, ידועה בתבונתה, יופייה והגינותה. בול אני. משכינת שלום שכמוני. מה כתוב על יפעת? קראתי כבר. יפעת. טובה וחרוצה, מקפידה בלבושה, ניחנת באומץ לב ושאפתנות רבה. יותר טוב משלי. בן או בת, יפעת. לא מגלים. למה את מדברת ברבים בכלל? איפה הבעל שלך? עוד לא חוזר מהמחנה קיץ שלו? די, איזה מגילה. נכון, זה לא יפה. כמו במחנה קיץ. כמה זמן הוא שם? שבועיים וחצי. המון. כן. אבל... ממש טוב לו שם. כן? כן. טוב, הוא גם עוד מעט חוזר. מה עושה שם? כל מיני דברים. יוגורטים. הוא עושה יוגורטים? כן, יש להם שם מחלבת עיזים. הוא עושה גם גבינות. אה, זה כבר ממש מקצוע. כן, הוא גבן. גבן ויוגורטן.